נוסעים נכבדים, הרכבת של השעה 5:23 דקות לבנימינה נכנסת לרציף 1. הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. נוסעים נכבדים, הרכבת של השעה 5:21 לרציף 2. הנכם מתבקשים להתרחק משפת הרציף. לידיעתכם, הקרון הצפוני ברכבת מיועד לבעלי כרטיס מקום שמור בלבד.
מגיעים לתחנות כפר חב"ד, לוט גני אביב, לוט באר יעקב, ראשון לציון הראשונים, רחובות, יבנה, אשדוד, אשקלון, רמלה, בית שמש, ירושלים, קריית גת, להבים רעת, באר שבע ודימונה, צומת חולון, חולון וולפסון, בת ים יוספטל, בת ים קוממיות וראשון לציון משה דיין, מתבקשים להחליף רכבת בתחנה הבאה. וראיתי עוד, את חברה של חוג'ה, לא נעצית שלו.
הרכבת תיכנס מיד לתחנת תל אביב מרכז. הנוסעים לתחנות נמל תעופה בן גוריון ומודיעין מתבקשים להחליף רכבת בתחנה הבאה. Passengers traveling to Ben Gurion Airport and Modi'in are requested to change trains at the next station. היציאה מהתחנה באמצעות כרטיס הנסיעה בלבד. הנכם מתבקשים לא לשכוח חפצים וציוד אישי ברכבת. למען בטיחותכם, הנכם מתבקשים להיזהר בזמן ההגעה.